סוגיית גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. אז נזכיר בתמצית מה שראינו עד עכשיו. דבר ראשון, ראינו שייחודיות האדם היא דווקא בצד הרוחני שלו. ולכן הדבר המתבקש היה שהאדם יעסוק רק בעניינים רוחניים. וממילא באמת בולט דרך סיפור חטא האדם הראשון, שהחטא הוא זה שגורם לעמל הפרנסה. ומצד האמת, האדם נולד לעמל פה. זה שלב ראשון שראינו אותו. לפי השלב הזה, מה היה ראוי לעשות כל היום? ללמוד תורה, נקודה. כל עיסוק אחר, יש לו מקום, בתור בדיעבד, בתור אילוץ. הגיע השלב שני, ראינו, שמצוות, מעשיות, כן היו כבר בגן עדן. אז זה לא לגמרי נכון שכל דבר מעשי, אנחנו, הוא לא לכתחילה. אלא עמל הפרנסה הוא בדיעבד. אבל מצוות מעשיות שמכריחות אותך להיפגש עם העולם, הם לכתחילה. לעובדה זה תלמודה, לשומרה זה מצוות, פיקודין, כן, גרסאות שונות, או מצוות עשה, מצוות לא תעשה, זה שתי האפשרויות. אז אנחנו רואים שלהתעסק עם עולם המעשה זה כן לכתחילה ממש. אז לכן אנחנו צריכים להבין קודם כל מה היחס בין תורה, בין לימוד רוחני לבין עשייה. ואז אחרי זה אנחנו נעבור לברר גם את השלב בין תורה ועשייה של מצוות לבין פרנסה. בסדר? אז אנחנו עכשיו בשלב הראשון, כדי שתבינו מאין באנו ולאן אנו הולכים. אז אוקיי, אז פעם קודמת אנחנו ראינו סוגיית גדול תלמוד, תלמוד גדול או מעשה גדול. אז ראינו שלפי רש"י המעשה גדול, קשה עליו, אבל הגמרא אומרת גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. אז איך אתה אומר לי המעשה גדול, המעשה הוא העיקר? ראינו מצד שני את שיטת יש מפרשים, זה לא מן הצד השני, אלא בעצם הולכים, מקצינים אפילו את גישתו של רש"י, הייתי אומר. הם אומרים, זה תלוי בשתי תקופות של האדם. גדול תלמוד, זה בהתחלה. אחרי זה, גדול המעשה. בהתחלה אתה צריך להשקיע בעיקר בלימוד, אחרי אתה צריך להשקיע בעיקר במעשה. יש מפרשים, שיטה מאוד מעניינת. היא יכולה גם להסתדר עם פשט הגמרא, אולי אליה דווקא יש קצת פחות קושיות. גדול תלמוד, כי הוא מביא לידי מעשה. לכן בשלב הראשון, באמת גדול תלמוד, אחרי זה, אבל גם אליה יש קושי מסוים. ושיטת רבנו תם שאומר גדול תלמוד, הלימוד הוא הגדול, ועליו מה הקושי? במה גדולתו של הלימוד? מהתוספות, מרבנו תם, אנחנו לא רואים שהוא מסביר למה הלימוד מביא לידי מעשה. וזה נשמע קצת יותר מדי כמו ההבנה של אם לא תדע, לא תוכל לעשות. אז כל הלימוד כאן הוא מכשיר מצווה. כמו שאמרנו מקושיית המהר"ל, וכי ההליכה לבית המדרש תהיה יותר גדולה מהלימוד בבית המדרש, זה רק אמצעי. אז גם כאן זה הקושייה שקשה על רבנו תם. עכשיו אנחנו היום הולכים לברר את שיטת הרמב״ם בסייעתא דשמיא, ולראות מה הוא חשב על הסוגיה הזאת. אם אתם זוכרים, הבאתי לכם מקורות מהרמב״ם, שמהם באופן פשוט, מה מטרת האדם בעולם? שכל. שכל בלבד. רק רוחניות, זה עיקר עניינו של האדם, גם הפילוסופים סוברים כך, אבל... מה זה? אז זה בדיוק מה שאנחנו עכשיו הולכים לבדוק. למה הרמב״ם מתכוון? באופן פשוט, ככה אומר הרמב״ם במקור הראשון שהופיע לפניכם, בשמונה פרקים, בשימוש בכוחות הנפש לתכלית אחת. צריך האדם שישעבד כוחות נפשו כולם לפי הדעת, כפי שהקדמנו בפרק שלפני זה, כלומר תיקון המידות, וישים לנגד עיניו תמיד תכלית אחת, והיא השגת השם יתברך, כפי יכולת האדם לדעת אותה. זה המטרה. כל האמצעים המעשיים זה רק על מנת ש... אתם רוצים שיטרית, אם הוא צריך שם את הכיתה, אולי נזכור את החלונות, תשאלו אותו. נבדוק איתו. אז כל העיסוקים המעשיים של האדם, יש להם מטרה אחת. האם הם משרתים את ההשגות השכליות, ההשגות הרוחניות? זו השאלה היחידה. זה לא סותר את העולם המעשה. מה זה? זה לא סותר את העולם המעשה. פשוט השאלה איך אני מתייחס אליו. הכל אמצעי. זאת אומרת, אתה צריך לאכול, אז הרמב״ם ככה מתאר בפרק חמישי. אתה צריך כל מעשיך לשם שמיים. אתה צריך לאכול. מצוין, שיהיה לך כוח בגוף. בגוף, אחרי זה תוכל גם לתקן את המידות. מידות, תתקן את המידות, למה יש להם ערך? בשביל שתוכל אחרי זה להשכיל יותר טוב. אם יכולתי לדלג על כל הדבר הזה באופן תיאורטי, עכשיו עוד רגע נדבר על זה. מהצד השני, אנחנו רואים דווקא אצל הרמב״ם, שלכאורה חלק מרכזי מאוד בלימוד, מה המטרה שלו? זה העשייה. בואו תסתכלו במקור 2. חייב לזכור מלמד לבנו ללמדו, ואינו חייב ללמד בן חברו אלא בחינם. מי שלא ללמדו אביו חייב ללמד את עצמו כשיכיר, שנאמר נותן אותם ושמרתם לעשותם. וכן אתה מוצא בכל מקום שהתלמוד קודם למעשה, מפני שהתלמוד מביא לידי מעשה, ואין המעשה מביא לידי תלמוד.
ככה גם במקור 4, וכשתחקור על העניין הזה תמצא תלמוד תורה שקול כנגד הכל. למה? כי בתלמוד תורה יזכה האדם לכל זה. מה זה לכל זה? כל המצוות המפורטות במשנה ש... תלמוד תורה כנגד כולם, כן, ביקור חולים, כל הדברים האלה, בעצם כל משנת פאה, כל הדברים האלה, איך אתה תגיע אליהם? איך אתה תדע? הכל, על ידי התלמוד, כמו שבארנו תחילת דברנו, שהתלמוד מביא לידי מעשה. לפי זה, מה נשמע מהרמב״ב? שמה הכוונה תלמוד מביא לידי מעשה? כן, לא תדע, לא תדע לעשות, כן, לא תדע, לא תעשה, פשוט. דרך אגב, חיזוק לזה, שהרמב״ם מאוד התנגד ללימוד פלפולי. בואו תסתכלו במקור שמופיע לפניכם באגרות הרמב״ם, ככה הוא כותב, וכבר העידותי בו, שלא יתרשל עד שישיג החיבור כולו, ויעשהו לספרו וילמדהו בכל מקום להפיץ תועלתו. איזה חיבור רמב״ם מתכוון כאן? מי יודע? משנה תורה, נכון. משנה תורה שהוא מתמצת בעצם את כל הלכות התורה. לפי שהתכלית המכוונת במה שחובר בתלמוד ובזולתו כבר תמה ונשלמה בו. ותכלית, הכוונה בחיבור הזה, הנה זה המסקנה, הגמרא למה היא מכוונת? להגיע למעשה. ותכלית הלמדנים, כילוי הזמן במסע ומתן שבתלמוד, כאילו הכוונה והתכלית היא האימון בוויכוח, לא זולת זה. מה המטרה, כשאתה לומד גמרא המטרה זה לוגיקה, הנה בוא נראה איך כל אחד מביא את ההוכחות בצורה הכי טובה, וזה המטרה של הגמרא, אומר רמב"ם, מה זה הדברים האלה? הלמדנים לומדים מפה פלפול, מפה פלפול, עיקר מטרת הגמרא, זאת לא הייתה הכוונה הראשונה, אבל מסע ומתן והוויכוח, אומרים, נפלו במקרה, כאשר היה מאמר שקול, ופרשו איש אחד בפירוש, ופרשו אחר בחילופו, וצרח כל אחד מהם להראות אופן ראייתו ולהכריע פירושו. זאת אומרת, כל הפלפולים בגמרא, זה לא, המטרה שלהם לא הייתה לפלפל. בואו נתחדד, נחדד אחד את השני. המטרה הייתה להגיע להלכה, כאשר הייתה מחלוקת בין צד אחד לצד השני. אז נאלץ להיות כאן פלפול. ואתה עכשיו עושה מזה את עיקר עניינך? הכוונה הראשונה, אמנם הייתה ידיעת מה שצריך לעשותו, או להיזהר ממנו, וזה מבואר לשכמותו. ולפיכך נחלצנו אנחנו אל המכוון הראשון, וכתבנו את ספר משנה תורה. אז אנחנו רואים כאן שתי קצוות אצל הרמב״ם. קצה ראשון, אומר הרמב״ם, העיקר זה השכל. קצה שני, אומר הרמב״ם, מה עיקר מטרת הלימוד? מעשה. תעזוב את הפלפולים, העיקר זה שתעשה. אז איך אנחנו מיישבים בין שני הצדדים האלה אצל הרמב״ם? זו שאלתם, מה זה? שמה הוא לא אמצעי? הלימוד. שום דבר לא, באופן יחסי זה יהיה גם אמצעי, אבל גם תוצאה בפני עצמה. המעליות השאלה, לעומת המצוות, היא גם מובילה למצוות. אז אנחנו נדבר על זה, על הכיוון שאתה מעלה עכשיו, אנחנו בדיוק, השיעור הזה בין היתר יעסוק גם באפשרות הזאת, נכון. אז אפשרות אחת הכי קלה, זה להגיד, כמו שראיתם במקור במורה נבוכים, אומר הרמב״ם, מה רוב מטרת המצוות, למה, מה המטרה שלהם, מי זוכר? לא, המצוות עצמן, למה הן מוביות רובן? מי זוכר? הרמב״ם כתב שרוב המצוות מטרתן להביא לתיקון המידות. ומה המטרה של תיקון המידות? השגת המושכלות. אז לפי זה אומר הרמב״ם, חבר'ה תכלס, כל מטרתו של התלמוד, התלמוד המעשי. זאת אומרת, צריך לחלק כאן בשני סוגים של תלמוד. יש את התלמוד המעשי, שהוא המטרה שלו להביא למצוות, קיום המצוות. אותו תלמד על מנת להגיע לאליבא דהלכתא. אתה צריך לפלפל שם? בטח תפלפל. הרמב״ם לא היה נגד לימוד גמרא. הוא רק נגד להפוך את הפלפול למטרה בפני עצמה. לא הפלפול הוא המטרה, המטרה זה להגיע לאליבא דהלכתא. צריך לפלפל בזה? הרמב״ם איזה הבנה מעמיקה יש לו, הרי כל סוגיה בעיון, בין היתר מגיעה גם כן לדעת הרמב״ם. ואז מה אנחנו שואלים את השאלה? איך הרמב״ם למד את הסוגיה? ואתה רואה, וואו, איזה הבנה מחודשת. אז להעמיק בגמרא בוודאי, אבל על מנת להגיע לתוצאות המעשיות. כי ברגע שאתה מגיע למצוות, על ידי זה אתה מתקן, בין היתר, את מידותיך. ועל ידי זה אתה יכול להשיג את המושכלות. ושם, הלימוד הזה, לימוד האמונה, בעצם לפי הרמב״ם, הוא כבר כן המטרה. זה כבר לימוד גדול תלמוד במשמעות לא רק שהוא מביא להלכה, אלא במשמעות שהוא, על ידי זה אתה מכיר את הקדוש ברוך הוא, מי שאמר והיה העולם. אז זה בעצם, כן. אני, בגדול אני מניח שיש. מה זה? בסוף זה להשיג את המושכלות כביכול, כן. אז אנחנו רואים פשוט שיש שני סוגים של לימוד. אחד שהוא רק אמצעי למעשה, ואחד שהוא אדרבה, הוא עיקר התכלית של האדם. אז אנחנו לא פתרנו את התסביך. אז לפי הרמב״ם עיקר המטרה זה הרוחניות שלו. וכאן... זה לימוד של אמונה או לימוד של... נכון, בין לימוד של אמונה ללימוד של הלכה. נכון.
אז אני אומר, לפי זה עדיין, מה עיקר המטרה של האדם? למה הוא הכי שואף לעסוק בו כל הזמן? נכון, אבל מה לעשות שהרמב״ם פסק הלכה למעשה במקור שלוש, אין לך מצווה בכל המצוות כולן, שהיא שקולה כנגד תלמוד תורה, אלא תלמוד תורה כנגד כל המצוות כולן, שהתלמוד מביא לידי מעשה, לפיכך התלמוד קודם למעשה בכל מקום. אבל אומר הרמב״ם, כמו שאנחנו יודעים שנפסק להלכה על פי הירושלמי וגם הבבלי, היה לפניו עשיית מצווה ותלמוד תורה, אם אפשר למצווה להיעשות על ידי אחרים, לא יפסיק תלמודו, ואם לאו יעשה המצווה ויחזור לתלמודו. ואני שואל למה? אם עיקר מטרתו של האדם, לפי הרמב״ם, זה השגת המושכלות, וכל הלימוד בעצם המעשי, בסדר, הוא מביא אותך לעשיית מצוות מעשיות, אבל אחרי שאתה קיים את המצוות המעשיות, זהו, אתה עכשיו צריך להגיע ללימוד המושכלות, לימוד אמונה לעומק. זה לפי שיטת הרמב״ם, עיקר תכלית האדם, הכרת הקדוש ברוך הוא. אז איך יכול להיות שעכשיו אתה באמצע לימודי אמונה, ועכשיו יש מצווה, ואתה הולך לעשות את המצווה? הרי אתה מחתיק כאן את מטרת האדם. אדרבה, המצוות, מה המטרה שלהם? רק להביא לאותו לימוד רוחני ונשגב. כמו שהרמב״ם כתב במורה נבוכים, ג' נ' ד'. אז אנחנו בברוך. אז בואו נסכם על עכשיו מה שראינו. אמר, לפי הרמב״ם מצד אחד, העיקר זה הרוחניות. מצד שני אומר, מעשה, מעשה, מעשה. אז ישבנו את העניין הזה. המעשה, כל מטרתו זה להביא ללימוד הרוחני. זאת אומרת, יש שני סוגים של לימוד. לימוד מעשי, ויש לימוד רוחני עיוני. אבל לפי הרמב״ם, אז עדיין אנחנו נשארים באותה מסקנה של הרמב״ם, שעיקר מטרת האדם זה ההשכלות הרוחניות, כי בזה הוא אדם. זה הגיוני, אמרנו, זה מסתבר, זה מתקבל על הדעת. אבל אם זה ככה, איך אותו רמב״ם פוסק שכאשר יש מצווה שלא יכולה לעשות על ידי אחרים, האדם צריך לבטל את הלימוד שלו, משמע כל לימוד, לא רק לימוד ההלכה המעשי, אלא גם הלימוד הרוחני שלו, והוא צריך לקיים את אותה מצווה מעשית. זה דבר שלא טוב. כן, אבל השאלה זה, מה זה לתקן את המידה על מנת להמשיך ללמוד? זהו, תיקן את מידותיו. בקיצור, מסובך. אני אומר, זה כיוון מעניין מה שאתה אומר, אני לא מבטל אותו. לא מבטל אותו. עכשיו... מה זה? מה זה? כן, אבל אצל הרמב"ם אין חילוק כזה. תלמוד, לפי הרמב"ם בגדר תלמוד, בהלכות תלמוד תורה, הוא כותב, נכנס גם הפרדס. פרדס אומר גם לימודי הקבלה, כלומר פנימיות התורה, לפי הרמב"ם, לא משנה, זה פילוסופיה, כן? לפי הרמב"ם זה העומק של הדברים, הרוחני, אז קשה לראות את החילוק הזה אצל הרמב"ם. אז אני חושב... מה זה? זהו, אז אני חושב שאין מקום, אין מקור שיש ברמב"ם חילוק בין שני הלימודים האלה במשמעות... כן. זהו, אני אומר, אבל היינו חייבים לראות את המקור ברמב״ם במקום אחר, שבו הוא עושה את החלוקה הזאת, שהיא נפקמינה למייסה, האם בגלל זה אתה לא עושה מצווה. ואת זה לא מצאים. זאת החילוק שאמרתי, יש לו מקום. הוא מבוסס בדברי הרמב״ם. אבל עד כדי שנפקמינה למעשה, שאת הלימוד הזה אתה תזניח בשביל קיום המצוות שמוטלות עליך, ואת הלימוד השני לא, זה אין לנו מקור לדבר. כי זה צריך הלכה, הלכה צריך שיהיה איזה פסיקה, פסיקה מפורשת. זה אנחנו לא יכולים להגיד. ועכשיו פה השלב שאנחנו הופכים את התמונה, לפי הרמב״ם. כל הטעות שלנו בדברי הרמב״ם, וכל הניסיון להפוך את הרמב״ם לאיזשהו פלספן, שחלטן וכל הדברים האלה, נובעים מחוסר הבנה גם של הרמב״ם בדברים, וגם של אישיות הרמב״ם, וגם של כל התנהלות הרמב״ם. הרמב״ם, כאן, זה המקור שמבחינתי אחד ממקורות היסוד, שוב הרמב״ם כתב את זה כבר בצעירותו, בהקדמת הרמב״ם למשנה. הקדמתו למשנה הוא כותב כך, הנה התברר מאלה ההקדמות, הרי איך הרמב״ם עשה את המהלך, הרי הייתי לא אגון איתכם, הייתי קצת מניפולטיבי, הבאתי לכם מקורות ברמב״ם ולא הבאתי לכם את ההמשך שלהם, כדי להביא את הקושייה בחריפותה בהתחלה, שאנחנו, הדבר המתבקש זה שאדם יעסוק רק במושכלות. אז הרמב״ם אומר, כל יצור, וגם אומר, גם הפילוסופים מודים בזה, כל יצור, מה התכלית שלו? להשלים את מה שמייחד אותו. מה מייחד את האדם? שכל. ממילא מה מטרת האדם? ללמוד כמה שיותר, אבל באותו מקור בדיוק, אומר הרמב״ם, הנה התברר מאלה ההקדמות, כל מה שאמרתי לכם, כי תכלית עולמנו הוא משהו בו אמנם היא איש חכם וטוב. מאיפה הבאת את הטוב הזה? התשובה הייתה צריכה להגיד, איש חכם, נקודה. וכאשר הצליחו ביד האיש מן המין האנושי, החוכמה והמעשה, רצוני לומר בחוכמה, ציור האמיתות כמות שהן, והשגת כל מה שאפשר שישיגהו אדם, ובמעשה, יושר המזג בדברים הטבעיים והרחקת ההתמכרות, שלא ייקח מהם אלא מה שיש בו קיום הגוף, והטבת המידות כולן, הרי איש אשר זה יהיה מצבו, הוא התכלית.
וזה העניין, לא נודע מהנביאים בלבד, אלא החכמים מנאומות הקדמוניות וכו'. גם הם מודים בזה, גם הפילוסופים מודים בזה שהמטרה זה לא רק להיות שכל, אלא לממש את זה במעשה. למה? וזה משפט המחץ אצל רבנו הרמב״ם. וזה מה שמודגש אצלכם. וזה שהאדם, אם יהיה חכם ונבון, הוא מבקש תאוות, הרי אין הוא חכם באמת. כי ראשית החוכמה שלא ייקח מן ההנאות הגשמיות, אלא מה שבו קיום הגוף. עכשיו, אני לא מבין את המשפט הזה. אם האדם הוא חכם, אבל מבקש תאוות, אין הוא חכם באמת. למה לא? מה הקשר? כשם שהקשה, ראו פילוסוף אחד, מתגולל בקיו, ואמרו לו, רבנו, הרי לפני כמה דקות בהרצאה, אתה לימדת אותנו שצריך מידות מתוקנות וכו' וכו'. איך אתה נראה ככה? תסתכל על עצמך. אז הוא ככה, כטוב ליבו ביין ובקי, אז אומר להם, תשמעו, מה הקשר בין מה שאני אומר למה שאני צריך לעשות? וכי מתמטיקאי צריך להיות משולש? גם הפילוסוף לא צריך להיות בעל מידות מתוקנות. אז באמת מה הקשר? הוא חכם. נכון? אין מידות מתוקנות. מה קשור? אלא לפי הרמב״ם מתברר שעצם הגדרת החוכמה זה שהיא משפיעה על המעשים. אם היא לא משפיעה על המעשים, זה לא נקרא חוכמה. זה נקרא, תקראו לזה מיליון אחד דברים, אינטליגנציה, ידע, חמור נושא ספרים. תקרא לזה מה שאתה רוצה. זה לא החוכמה שאנחנו מדברים עליה. אפשר לדייק את זה מהפסוק, והחוכמה תחיה בעליה. אם זו חוכמה, היא בהכרח מובילה לכך שהיא מחיה את בעליה. אין אפשרות ביניים. זאת אומרת, לפי זה, ועכשיו זה גם יובא לנו הרבה דברים אחרים, שהגמרה, הבאתי את זה לכם, מה שכחתי להביא את זה? כן, מקור 7. דתנא רבי יוסי אומר, כל האומר, אין לו תורה. פשיטה, מה החידוש? אלא כל האומר, אין לו אלא תורה, אין לו אלא תורה. ענה מפשיטה. אלא דאפילו תורה אין לו. מה הייתה, מה אמר רב פאפה אמרכה, ולמדתם ועשיתם. כל שישנו בעשייה, ישנו בלמידה. כל שאינו בעשייה, אינו בלמידה. זאת אומרת, אם החוכמה, אם התורה שאותה אתה לומד, לא מתיישמת במעשה, מתברר למפרע שהיא לא תורה. לא על זה דיברנו. ולפי הרמב״ם, זה לא חוכמה. דרך אגב, אומר הרמב״ם בהקשר הזה, בהקדמה למשנה, שאת הדבר הזה, גם הפילוסופים חלקם מודים, ודי לך מאמר של הדגול בפילוסופיה, כוונת האל בנו שנהיה נבונים וטובים. זאת אומרת, לפי זה, זה לא מחלוקת מול הפילוסופים כולם. יש כאלה שאמרו שהמתמטיקאי לא חייב להיות משולש. אבל הדגול שבפילוסופים, שכנראה מדובר על אריסטו, סובר כמו הרמב״ם, שחוכמה שלא מתיישמת במעשה, היא חסרת משמעות. אין בה שום עניין. דמיינו על זה שבעצם הרי הבינה המלאכותית, ובין בינה מלאכותית, בין השתלת איברים, דברים והדפסת איברים, דברים מוזרים מאוד, מתקדמים ומתפתחים בעולם, הרי זה רק עניין של זמן שיוכלו להשתיל לאדם ידע. זה ברור שזה הולך להיות, כבר, נראה לי כבר בדיוק לאחרונה היה איזה ניסוי על עכברים או חזירים, אני לא זוכר בדיוק מה היה שם, שהשתילו להם זיכרון. זה דבר מעניין, השאלה בדברים האלה, כמה הזיכרונות האלה ישפיעו על המעשים שלנו. זאת אומרת, אם זה ישפיע בהכרח על ההתנהגות שלנו, זה מעניין. אבל אם זה לא משפיע על המעשים שלנו, זה לא מעניין. זאת אומרת, זה מעניין, זה יכול להיות נחמד לדעת הרבה דברים בקלות. אבל ביום ההוא לא ילמדו עוד איש את רעהו, כי כולם ידעו אותי למקטנם ועד גדולם, אז יהיו דברים מעניינים בעולם. אבל אם זה לא משפיע על עולם המעשה, זה לא החוכמה, זה לא המטרה, זה לא תורה. זה כלום. או, אתה צודק לגמרי. זה בדיוק מה שהרמב״ם אומר, חכם וטוב רק מהסיבה הזאת. כי יש הווה אמינא שהחוכמה הרוחנית עומדת בפני עצמה. ולפי הרמב״ם לא. הוא אומר, גם לפי אריסטו לא. ולכן דרך אגב, מה? נכון, באמת, כמו שהרמב״ם אומר במיליון ואחד מקומות, שמטרת האדם היא השגת השם יתברך כפי יכולתו. הוא לא כותב כאן על המידות המתוקנות ועל המעשים. כך אותו דבר במורה נבוכים. הוא אומר, מה המטרה? כל שאר הדברים, שלמות הקניין, שלמות הגוף, שלמות המידות, הכל משרת רק דבר אחד, השגת השם. ואז רגע אחרי זה מה הוא אומר? אבל השגת השם יתברך זה לא מספיק. כתוב, השכל וידוע אותי, והוא לא אומר, נקודה. בואו תקראו אותי אם כבר שאלת את השאלה הזאת, במקור מספר 8. ואחר שזכרנו זה הפסוק וכולי, הנה,
ומה שקלה מעניינים הנפלאים, וזכרנו דברי החכמים זכרונם לברכה עליו, נשלים כל מה שהוא כולל, וזה. שלא הספיק לו בזה הפסוק לבאר שהשגתו התברך לבד היא הנכבדת שבשלמויות. כי אילו הייתה זאת כוונתו, היה אומר, כי אם בזאת התעלה ממתעלל, אסכל וידע אותי, והיה פוסק דבריו, נקודה, אסכל וידע אותי. או היה אומר, אסכל וידע אותי, כי אני אחד, או היה אומר, כי אין לי תמונה. בקיצור, הרמב"ם נותן כמה אפשרויות להשלמת הפסוק. תבחר את האפשרות המועדפת עליך, אם אתה חושב שרק החוכמה היא העיקר, שם אתה היית צריך להפסיק את הפסוק. אבל אמר שאין להתעלל רק בהשגתי ובידיעת דרכי ותאריי. רצוני לומר פעולותיו, כמו שבארנו באומרו, הודיעני את דרכיך וגומר. ובאר לנו בזה הפסוק שהפעולות ההם שראוי שיוודאו ויעשה כהם, הם חסד, משפט וצדקה. ואחרי כן השלים ואמר, כי באלה חפצתי נאום השם. רצונו לומר שכוונתי שיצא מכם חסד, משפט וצדקה, חסד וצדקה ומשפט בארץ. כמו שבארנו ב-13 מידות, כי הכוונה להידמות בהם ושנלך על דרכם. אם כן, הכוונה אשר זכרה בזה הפסוק היא באורו ששלמות האדם אשר בו יתעלל באמת הוא להגיע אל השגת האלוה כפי היכולת ולדעת השגחתו בברואיו בהמציא אותם והניגו אותם איך היא, שלב א', אבל תוצאה הכרחית שצריכה להיות מזה. אם אתה למד את הכראוי, זה, והניגו אותם, סליחה, וללכת אחרי ההשגה היא בדרכים שהתכוון בהם תמיד, לעשות חסד, צדקה ומשפט, להידמות בפעולות האלוה, כמו שבארנו פעמים, וזה המאמר. זאת אומרת, כל מטרת ידיעת השם, טוב, אולי אני צריך כבר להתקדם לשלב הבא, כל מטרת ידיעת השם לפי הרמב״ם מהי? להיות אחד עם הקדוש ברוך הוא, להיות דבק בו יתברך. עכשיו, אם אתה דבק בו יתברך, מה הכרחי שיצא מזה? מה זה? מידות טובות. למה מידות טובות? כי זה? בדיוק, כי זה מידותיו יתברך. או... בדיוק, אז... אז בעצם יש לנו כאן דרך ארץ שקדמה לתורה, בדיוק ההערה שאתה מאיר, לפי הרמב״ם, שדרך ארץ שקדמה לתורה, שלפי זה כל תיקון המידות זה רק אמצעי. אם היית בי בודד, מעניין את הסבתא שלי כמה אתה מתוקן ומתוקן וכמה לא. רגע, שנייה אחת, אני שנייה אשלים בכל זאת את מה שאני התחלתי. אז תיקון המידות זה דרך ארץ שקדמה לתורה, כי בלי זה אתה בכלל לא יכול לקלוט את התורה בצורה נכונה. ומצד שני, אחרי שאתה משיג את אותה תורה, אז באופן טבעי, אתה חי על פי אותם ערכים, ולא בשביל להשיג מושכלות, אלא זה פשוט תוצר של הדבקות שלך בקדוש ברוך הוא. אולי אני אמשיל את זה במשל הבא. הרי הרמב״ם בהלכות תשובה כותב שמה מטרת לימוד התורה, ומה מטרת לימוד האמונה. כל זה יש לזה מטרה אחת, והיא אהבת השם. ואומר הרמב״ם פשוט, כי על פי הדעה תהיה האהבה. עכשיו, שאני אוהב מישהו מאוד, מה המשמעות של אהבה? אהבה גימטריה? אחד. זאת אומרת, אני והוא מזוהים אחד עם השני בצורה כזאת, שכאשר כואב לו, כואב לי, כדברי רב אריה לוין המפורסמים, כואבת לנו הרגל. וכאשר הוא רוצה משהו, אני רוצה את זה בשבילו. כאילו אני רוצה, ולי זה חסר. זאת אומרת, לימוד התורה לפי הרמב״ם הוא בדיוק הפוך ממה שעושים את הרמב״ם. הופכים את הרמב״ם לאיזה שחלטן, פלספן, וכן, העיקר שתדע, וזה עיקר מטרת האדם, וזו ייחודיותו. אבל זה שקר. כי הרמב״ם בהלכות תשובה כותב את הדברים, במקור 9, כצד היא האהבה הראויה, הוא שיואב את השם אהבה גדולה יתרה עזה מאוד, עד שתהיה נפשו קשורה באהבת השם, ונמצא שוגה בתמיד. כאלו חולי חולי האהבה שאין דעתם פנויה מאהבת אותה אישה, והוא שוגה בתמיד, בין בשבטו, בין בקומו, בין בשעה שאוכל ושוטה, שוגה בשתי הבנות, נראה לי הרייבד אומר את זה. שוגה אפשרות אחת, הוא כל הזמן חושב והוגה בה. כן, וזה שגיונות לדוד, שזה במשמעות של המחשבות. האפשרות השנייה, זה שהוא כל הזמן טועה בדברים, הוא שוגה בדברים כי הוא כל הזמן חושב עליה, הוא מרחף, אז הוא נופל ועוסק בזה ולא עושה את זה כמו שצריך, וזה מטריד את מנוחתו, אז הוא שוגה בתמיד, אז כל הזמן זה גורם לו לתקלות ובעיות, נתקע בעמודים ברחוב מרוב שהוא מאוהב. ואומר הרמב״ם, ככה צריך להיות בחוויה של הדבקות בהשם יתברך, זה כל הזמן מעסיק אותך.
כמו שציוונו בכל לבבך וכל נפשך, והוא ששלמה אמר דרך משל, כי יכולת אהבה אני. כל שיר השירים משל הוא לעניין זה, ואחד מגדולי ישראל, ברח לי עכשיו מי זה, אומר שמי שלא ידע אהבת אישה, לעולם לא ידע מהי אהבת השם. זאת אומרת שהחוויה הזאת של הטוטליות שיש בתחושת ההתאהבות, תחושת האהבה העוצמתית, תחושת האחד, שזה כמובן עבודה זוגית למהלך כל החיים, מי שלא חווה את זה, מי שלא קצת מכיר את זה, קשה מאוד לתאר מה היעד שצריך להגיע אליו בעבודת השם. וזה המקום שצריך להגיע אליו. דבר ידוע או ברור, ואז הרמב"ם משלים את הדברים בפרק בהלכה ו', דבר ידוע או ברור, שאין אהבת הקדוש ברוך הוא נקשרת בליבו של אדם, עד שישגה בה תמיד, כראוי, ויעזוב כל מה שבעולם חוץ ממנה, כמו שציווה ואמר, בכל לבבך ובכל נפשך, אינו אוהב הקדוש ברוך הוא, אלא בדעת שידעהו. ועל פי הדעה תהיה האהבה, עם מעט מעט ועם הרבה הרבה. לפיכך צריך האדם לייחד עצמו להבין ולהשכיל בחוכמות ותבונות המודיעים לעודכונו, כפיקוח שיש באדם להבין ולהשיג, כמו שבארנו בהלכות יסודי התורה. ואיך אני יודע שהתובנות האלה והידע השכלי הזה שווים משהו? מה הסימן? האם אתה אוהב? ואם אתה אוהב, מה אתה חייב לעשות? תוצר טבעי? מתנהג, אתה עושה בדיוק כל מה שהוא רוצה. לא כי הוא אמר לך. כי אתה פשוט חלק ממנו, אתם אחד. אשתך לא צריכה לבקש, אם אתה יודע שאשתך, כן, דוגמה, אשתך נפלה על הרצפה. למה אתה לא עוזר לי? תבקשי בכיף. נכון, זה בעיה במפני של גברים, זה הציפייה של נשים, זה שאנחנו נדע לעשות דברים לבד. וזה לא עובד כל כך, נכון? כי אישה, שמעתי דבר מאוד יפה פעם, שאישה, הגבר נולד לבד, נכון, נולד, נוצר לבד, הקדוש ברוך הוא ברא אותו לבד. לא טוב להיות האדם לבדו, יעשה לו עזר כנגדו. אבל האישה לעומת זאת, תודעת החיים הבסיסית שלה זה ביחד. כי כאשר היא נוצרת, הם בזוג. ולכן יש תופעה מאוד מוכרת. הגבר, טוב לו להיות לבד. הוא צריך מאוד מאוד לעבוד על המקום הזוגי. האישה לעומת זאת, הבסיס זה הביחד. היא צריכה מאוד מאוד לעבוד גם לדאוג לרצונות שלה. נכון? למה את לא אומרת? למה את לא עושה? אם את חושבת ככה, אז אין דעת, תעשית מה שטוב לך. צריך עבודה מאוד מאוד גדולה בעניין הזה. ולכן בגלל שהאישה, המצב התודעתי הבסיסי שלה זה הזוג, היא כל הזמן מבואסת מהגבר שהיא צריכה להגיד לו דברים. מה, אתה לא רואה? אני רואה, זה לא מפריע לי. נפלת. אם אתה יודע שזה מפריע לה, איך זה לא מפריע לך? נכון, לך זה לא מפריע. אתה התרגלת לגור בדיר במשך כמה שנים. בסדר. לא אכפת לך, בגדים פה, בגדים שם. אבל אם אתה מספיק מחובר אליה, וזו העבודה שלנו, אתה צריך לחוות את החוסר אצלה. ממילא, אתה צריך לפעול באופן טבעי, כי זה מפריע לך גם כן. נכון? כי כשאשתך נופלת על הרצפה, לפחות, ברוך השם, המצב לא עד כדי כך גרוע, היא לא תצטרך להגיד לך, בוא תעזור לי, נכון? זה אתה מבין. אוקיי, את שם, אני שם, בסדר, נרים אותך, ואוי, את כל בסדר. אבל בדברים הקטנים, זו העבודה שלנו. זאת אומרת, השכלה, או נגיד את זה בצורה כזאת, ככל שאתה יותר יודע, אז ממילא אתה יותר אוהב, ככל שאתה יותר אוהב, אתה יותר עושה. תוצר טבעי. אם אתה יודע ולא אוהב, זו לא הידיעה שעליה ציווינו אותך. אולי צריך להתחבר, כי יש את הממד של הרגש והחוויה, כאילו, להתחבר להשם גם. זה מה שהרב אומר, השכל הוא מביא לחוויה הרגשית. אבל למה רק השכל? אני לא רוצה, אני אומר, כאילו, למה, כאילו, לא רק השכל, גם הרגש, גם התפילה ו... כן, זה המצוות האלה, מאפשרות, נגיד את זה ככה, המצוות הרבות, לפי הרמב״ם, מאפשרות בשלב הראשוני שלהם, כי המצוות בעצם לפי הרמב״ם מקבלות משמעויות שונות, תלוי באיזה שלב. אם יש את המצוות שהן בשלב שלפני שהשגתי את הקדוש ברוך הוא, אז הן בעצמות מאפשרות, הן בעצמן מאפשרות לי עולם רגשי כזה, שכאשר הוא ילמד את התורה, מה יצמח מזה? אהבה. ואז יש את השלב השני של המצוות, אחרי שהגעתי לאותה אהבה, את אותן מצוות שלפני כן היו אמצעי, אני מקיים אותן מאיזה תודעה? של מה, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, אני רוצה את זה. אז אותן מצוות מקבלות משמעות שונה. ולכן אין דבר כזה להתעלם מהרגש. זה לא שהרמב״ם, כמו שאמרתי, הפוך, אתה מכין את הרגש על ידי המצוות, מגיע להשכלה ולהבנה פנימית, וממילא, כאשר אתה מגיע לאותה אהבה, מתוך ההשכלה, מתוך הידיעה, אז אתה גם עושה את אותן מצוות מתודעה אחרת לגמרי. בדיוק, זה מדרגות שונות. לא, אני אמרתי ממש שזה שתי הקומות של המידות של דרך ארץ. לפני ההשגה. כן. אז כאילו יוצא שהמצוות צריכות להגיע לרמה של דרך ארץ, אם הן מגיעות לשלב של אחרי... זאת אומרת, לפי הרמב״ם, הן משכללות את הדרך הארץ האנושית, נכון. זה חלק מהתכלית המצוות, שזה רק בהתחלה. אחרי זה, הן נמשכות מפעולות השם של ההליכה בדרכי השם. אבל אני
אחרי זה אני אוהב אותו כל כך, איך אני יכול לא לעשות את זה? בסדר? ואחרי אני, כן. אז פה בדיוק אתה גנבת לי את המילים. אני אשאל אתכם שאלה כזאת. מה יותר חשוב? האהבה או המימוש שלה? יפה? לא יפה שגילית. חשבתי ש... נכון? בדיוק. מה יותר גדול? האהבה או המעשה? בואו תגידו לי. המימוש שלה. מה אתם חושבים? זה בלגן, נכון? אז יש כאן שלוש דעות. האהבה, המימוש או הביחד, נכון? אבל תבינו שזה בדיוק הקונפליקט פה. אתה לא יכול להתחמק מזה. אתה, מי שאומר לי שאני כל כך כל כך אוהב אותך. כל כך, אין, אני לא יכול בלעדייך. רגע אחד לא יכול בלעדייך. אתה יכול רגע להוציא את הפח? לא, לא, אני עסוק בלאהוב אותך. שנייה אחת, אל תפריע לי. אתה יודע שיש כאן זיוף. אם אתה מאוהב ואתה לא מוכן לעשות דבר אחד שלצאת מתוכך כלפיה, זה שקר, זה שטויות, זה לא אהבה. זו לא אהבה. אולי אהבה שתלויה בדבר. זה יכול להיות. כן? אתה לא אוהב אותה, אתה אוהב את עצמך, ואיפה שזה משרת אותך, מצוין. אהבת אמנון ותמר. סופה להתבטל. זה לא יכול להחזיק מעמד. בסוף, זוג אינטרסנטים שגרים באותו בית אחד, יאכלו אחד את השני. לעומת זאת, מגיע מישהו שנותן לאשתו את הכל. הכל הוא נותן לה. היא מבסוטית. אבל עדיין משהו בפרצוף שלו כפו. והיא מזהה את זה, והיא לא מבסוטית. היא סובלת. היא אומרת, אתה לא איתי. מה, אבל מה את רוצה? כל מה שאת אומרת אני עושה. נכון? הכל אני עושה. כן, כן, אתה לא איתי. ואם נשאל אותו שאלה, תגיד, למה אתה עושה את הדברים האלה לאשתך? אני יודע, בהדרכת חתנים אמרו לי שאם אתה לא עושה מה שהיא אומרת, זה מסוכן. בסוף היא מתחרפנת, משתגעת וזה. אז אתה יודע, בעבודה אני עושה מה שאומרים לי, בבית אני עושה מה שאומרים לי. אז מה גדול? המאוהב שלא עושה כלום, או מי שעושה ולא מרגיש כלום. איך אפשר לנתק? אי אפשר לנתק. אבל למה אתה אומר, הקדוש ברוך הוא מצד אחד, כאילו, גם בוחר כלל בלב, כאילו, בסוף, אם אני אוהב אותו ולא עושה כלום, אז זה לא... זה כלום, אתה לא אוהב אותו. לא, זה שקר, זה כמו שתגיד על אשתך את זה. אני רוצה שתגיד את זה עם אשתך, תגיד את זה לקדוש ברוך הוא. שיר השירים, משל... פה הבעיה שלך. כן. הוא מתגלה דרכה, אתה קראת קצת הרב ארוש. הקדוש ברוך הוא מדבר איתך דרך אשתך. כן, לענייננו, כן. אז כן, תמשיך. אוקיי, הקדוש ברוך הוא לאשתך. הקדוש ברוך הוא יודע שאני באמת אוהב אותו. לא, זה לא... לא, אבל הקדוש ברוך הוא... לא לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מתגלית בעולמנו, רצון השם מתגלה בעולמנו במידות הרחום, חנון וכל הדברים. זה מידותיו של הקדוש ברוך הוא, כך הוא מתגלה בעולמנו. הרי אנחנו לא משיגים את מהותו יתברך, נכון? אנחנו משיגים את הגילויים שלו. זה ההכרת השם שאתה מגיע אליה. זה האהבה שאתה מגיע אליה. אם אתה באמת אחד עם הקדוש ברוך הוא, זה לא שהוא צריך לצוות אותך, אז בוא תעשה את מה שאני אומר. אתה פשוט חי אותו. אם אתה חי אותו, מה שרצונך, רצוני. רוצה לעשות רצונך כרצונך. למה? כי הרצון שלי שם. עשה רצונך כרצונו. תהפוך את הרצון שלך. דרך לימוד התורה, אתה בעצם לומד את מידותיו של הקדוש ברוך הוא בתורה רבדים על גבי רבדים. אתה לומד איך המידות האלה מתיישמות דרך המצוות, בשלב השני שדיברנו עליו מקודם. אתה לומד את דעת השם. אתה, מה שנקרא, עושה במרכאות, סכנש. כן? אתה לומד את דעת אלוקים, אתה לומד את ענייני האמונה, כשם שאתה מדבר עם אשתך, ואתה מכיר אותה יותר ויותר. ולא משנה, ככל שאתה מכיר אותה, זה עדיין אינסופי. זה לא נגמר ההיכרות הזאת, ואתה לומד ומעמיק ובענייני האמונה. ושני הדברים האלה ביחד, הם גורם לך להיות אחד עם הקדוש ברוך הוא. אם זה אחד עם הקדוש ברוך הוא, זה חייב לבוא לידי ביטוי. זאת אומרת, וזה בעצם לפי הרמב"ם, עכשיו לפי המשל שהבאתי, יובנו גם דברי הרמב"ם בסוף ההקדמה, במקור של ההקדמה לשנה שהבאתי לכם. הוא אומר, מי עדיף? הפילוסוף שיודע המון ולא עושה כלום? או האיש הפשוט שהוא פרוש וכוונה עושה את כל המעשים הנכונים, אבל הוא לא מלא בדעת הנכונה. מי עדיף? מה אתם חושבים? בזוג האוהבים. אה?
שניהם גרועים, זה נכון, אבל מי עדיף בכל זאת? מי שעושה. למה מי שעושה? כי לפחות משהו, לפחות משהו אתה נותן? לפחות מדרגה של המעשה יש לך. נכון, התודעה רחוקה משם כחוק מוצק מערב, אתם, זה לא אהבה. זה לא אהבה. זה לא זה. אבל זה בדיוק הנקודה. זה בדיוק הנקודה, זה לא הרגש הנכון. אולי הוא יוכל לרצות אותה רגע אחד. אם זה לא מגיע לו טבעי, זה אומר שיש כאן שקר כלשהו. או. כל זה עכשיו אתה לא תעשה. תמשיך, תמשיך, לא לשמוע כל איך המושגים. שמע, זה נכון, אבל אני אומר, זה נכון מה שאתה אומר, אבל הגדול תלמוד שם, בצורה צריכים לעסוק, צורך לעסוק בזה, המאור שבא מחזירו למוטב, בכוונה לא רציתי להתעסק בזה עכשיו, אתה צודק, אבל בשורה התחתונה, כל זמן שהמאור לא יחזירו למוטב, הוא עדיף. וגם שם המאור מחזירו למוטב, זה בתנאי שאתה מגיע עם איזושהי גישה, שהיא לא פילוסופית גרידה, שהיא לא אקדמית, שהיא לא מדעית, כמו שאז דיברנו בסדרים. כי אם אתה מגיע בגישה כזאת, זה לעולם לא יפעל בך דבר. אנשים יושבים באוניברסיטה שנים על גבי שנים, והמאור שבא לא נוגע בהם. פילוסופים, דוקטורטים, הכל על דברים האלה. אז לכן גם כאן צריך איזושהי מוכנות בנפש, או בתפיסת האמונה, היחס לקדוש ברוך הוא, בשביל שמשהו יפעל כאן. זאת אומרת, אני אגיד את זה בצורה כזאת. סכנה שמשתך שעות, אבל אם בראש שלך היא הבוס בעבודה, לא יעזור. לא יעזור, הכל אינטרסים. אלא אתה יודע שהיא אהבת חייך. אתה עובד על זה עדיין, אתה בונה את המעמד הנפשי. אתה יודע שהיא החצי השני שלך. אתה יודע שאתם אחד, באמת. אתה צריך רק לגלות את זה. אז כל הלימוד, בסופו של דבר, יחזירו למותם. בסדר? זה נכון. זה נכון. יפה. אז מה זה לפי זה? תלמוד גדול שמביא לידי מעשה, בניית האהבה היא העיקר, כי בסופו של דבר היא זו שמביאה אותך למעשים. אבל הבלואה לא סגי, זה חסר משמעות. זאת אומרת, אני אגיד את זה בצורה כזאת אולי לפי הרמב״ם, אני חושב, למרות שהוא אומר את זה בפירוש, יש, זה ההבנה בעצם המחודשת שהתחדשה לי ככה בתוך הלימוד, גם עם רחמים, שאם יש לנו שיטת רשי, מעשה, ומתחת לזה תלמוד. ושיטת רבנו תם, תלמוד, ומתחת לזה מעשה. מגיעה שיטת הרמב״ם, שאולי מבהירה לנו את מחלוקת רשי ותוספות שלא כזאת מחלוקת. מה אומר הרמב״ם? איזה תלמוד גדול? אם זה תלמוד שחלטני שלא מביא אותך לכלום, הוא אפס מאופס, הוא לא שווה כלום, זה לא התורה. כל האומר אין לי לתורה, אפילו תורה אין לו. זה לא חוכמה. תארתם משמע, זה לא חוכמה. אז אתה יודע. שנייה רגע אחד. אני רק אשלים. זה לא חוכמה, זה לא תורה. איזה גדול תלמוד שהוא מביא לידי מעשה. זאת אומרת, לפי הרמב״ם יש תלמוד לבד, במשמעות השכלית, אפס, זה למטה, קומה תחתונה, לא שווה כמעט כלום. אחרי זה מעשה, אבל בלי התודעה הנכונה, ואחרי זה מהי הקומה העליונה? זה סוג אחר, תלמוד שמביא לידי מעשה, זאת ההגדרה, זו הקטגוריה. רבי עקיבא אומר, כן, זה מחלוקת, רבי טרפון רבי עקיבא, אחד אומר, מעשה גדול. נכון. בדיוק. או, גדול תלמוד, איזה שמביא לידי מעשה. למה אבל? שהתלמוד מביא לזה מעשה, לא כתוב, גדול תלמוד שם מביא לזה מעשה. כן, זאת. הבנתי. קודם כל מעניין, ואין שאתה גרסאות האלה, לפי הגרסה האחת זה מסתר מצוין, גם לפי הגרסה הזאת אני לא בטוח, גדול תלמוד, למה? שהתלמוד מביא לידי מעשה, דרך אגב הרב קוק, זה אני קצת, אז שנייה, אז אני אגיד לכם, אז הרב קוק בעצם מסביר, נראה את זה בעזרת השם בשבוע הבא, שמה זה גדול תלמוד? זה לא סתם לימוד, אלא תלמוד כמו גמרא. כשזה לעומק, כשזה בעיון, אז זה מביא לידי מעשה. זאת אומרת, שזה מתוך איזה חיבור מאוד מאוד חזק ועוצמתי, אז זה גם כן מתחבר לדברים האלה. זאת אומרת, לדעתי, גם אם הגרסה הזאת זה מסתדר, מסכים איתכם שזה פחות כאילו, פחות מושלם, זה אני מסכים. אבל גדול תלמוד, למה? איזה תלמוד אני מדבר איתך? כי שהתלמוד מביא לידי מעשה. אז אם ממילא זה לא תלמוד שמביא לידי מעשה, אלא תלמוד שחלטני גרידה, גם לפי הגרסה הזאת, הוא חסר, פשר חסר, משמעות. כן. אבל ברור, אתה פשוט שלא הייתה אבא מן האדמה להגיד שהתלמוד בעצם התלמוד בשם הפילוסופיה. מי שאמר, תלמוד גדול, לפני שהגמרא הגיעה למסקנה. ברור שזה תלמוד שמשפיע. אבל אז אתה שואל איך זה מסתדר, כאילו מה הייתה אהבה אמינה? אז אני אגיד לך מה הייתה אהבה אמינה. זה בדיוק הדיון שהיה לנו פה מקודם על מהות האהבה. זאת אומרת, אתה אומר, מה, העיקר האהבה? אומר, לא הבנתי, אבל אם תכלס זה לא מגיע לפרקטיקה, זה כלום. נענו כולם ואמרו, אין בינינו מחלוקת. זה בדיוק היופי שם, הרי אין אפילו סברות.
זה מוזר, נכון? זה אחת המחלוקות המוזרות בגמרא. זה אומר מעשה גדול. זה אומר תלמוד גדול. לא פסוקים, לא סברות, לא קושיות, לא סטנדרים באוויר, אלא פתאום כולם אומרים במקהלה, אנחנו לא חולקים, זה פשוט שני צדדים של אותו מטבע. כל החלוקה הזאת בין תלמוד לבין מעשה, היא חוסר הבנה מה התורה מצפה מהאדם. אם אתה מצפה מה שהתורה... מעשה גדול, שהוא בא מהתלמוד. מה זה? אבל לא, אתה מבין, זה שני צדדים של אותו מטבע, המעשה לא יכול להיות גדול, אם הוא מנותק מהאהבה. גם האהבה לא יכולה להיות גדול. בדיוק, לכן. לכן כל העניין הוא גדול התלמוד שמביא לידי מעשה, שזה חטיבה אחת ביחד, שזה מעורב ביניהם, שהוא בונה עולם פנימי. בשורה התחתונה, נגיד את זה בצורה כזאת, אם אתם בכל זאת שואלים אותי בהקשר של המשל, במה גדולתו? כי בשורה התחתונה, הלימוד מביא לידי מעשה ולא להפך. זאת אומרת, על אף שגם אחרי המעשים נמשכים הלבבות, שוב, הקשר הזוגי, שיחת הנפש, ההיכרות, המעורבות הזאת של הזוג זה בזה, היא זו שיוצרת בצורה הכי חזקה את המעמד הנפשי. זאת אומרת, הלימוד הוא זה שבונה את עיקר האהבה. אבל איך אתה יודע שהוא בנה את זה בצורה נכונה? רק אם הוא מביא לידי מעשה. זאת אומרת, עדיין האמירה של גדול התלמוד יש לה מקום. אני מסכים עם זה. ודאי. כי בסופו של דבר, האהבה היא הנושא. אבל האהבה שלא מתממשת היא לא אהבה. בדיוק, בדיוק. הוא זה שבונה את העניין. מה מחובר? הכוונה? אם אני לומד עם כוונה, כן, זה משנה לי את זה, אני לומד באמת לשמה. כן. אז באמת התלמוד גדול, זה פה לא כתוב, שבאמת גם התלמוד וגם המעשה גדול. לפי מה שאנחנו מדברים עכשיו, באמת התלמוד גדול. אתה יודע, תלמוד עם כוונה אמיתית ונכונה. צריך ללמוד מה הכוונה. לא, אני אומר, אבל אותו תלמוד עצמו, מה זה הכוונה הנכונה שלו? איך אני יודע שהכוונה נכונה? זה שאולי אותך למעשה, סבבה. כן. תלמוד גדול. הכוונה שאנחנו אומרים זה... כי הוא בונה את האהבה. ומה היא האהבה? רק אם שנינו אחד, ומילה אני עושה את אותו דבר שאתה רוצה בו. לא, בסדר, מעשה זה סימן, סבבה, אבל אני אומר לך, תשמע, התלמוד גדול אם אתה עומד בכוונה הזאת. למה? כי הוא באמת, אחרי זה תקרא את הצורה שלו במעשה. כן. אבל זה רק סימן. הסיבה האמיתית זה תלמוד גדול, כוונה לשמה. זה נכון. ולכן, כן, אבל זה לא ככה, זה לא עובד ככה, כי אם אתה מנתק את המעשה, אתה בעצם השמדת גם את התלמוד. אני אומר... באמת אני אגיד לך, תשמע, תראה... נו נכון, ולכן הגמרא אומרת, גדול תלמוד, אבל בשורה התחתונה זה חייב להיות התלמוד שמביא לידי מעשה. זה סוג התלמוד, זו הגדרת התלמוד. אם הוא לא מביא לידי מעשה, זה לא התלמוד שעליו דיברנו, זה לא האהבה שעליה דיברנו. זה אשליה. רבי ישראל סלנטר, כן. לא אותי קראת יעקב כי יגרת בישראל. נכון? נכון, זה לא זה, זה כלום. אני חושב שזה מחלוקת, כאילו, היא לא עקרונית, כאילו, אתה מגדיר, אני מבין את זה. לא, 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 אמרתי, בשורה התחתונה, כאשר הלימוד הוא בהבנה הנכונה, באופן הנכון, השיחות הנפש, מה שנקרא הדיבור בין בני הזוג, הוא הרבה יותר חזק בבניית עולם האהבה, מאשר העשייה כזאת או אחרת. הרי זוג יכולים, נגיד, חיים עמוסים, אתם עדיין לא כל כך חיים את זה. אם עכשיו את המדרש נראה פה בשעות האלה, אתם משקיעים בסכנשים וכו' וכו'. אז אני אומר, אתם לא חיים, בעזרת השם, חלקכם, אולי תצאו לעולם המעשה, אם נראה שיש אפשרות כזאת, נבדוק את זה, במהלך השנה. ויש עומס מאוד מאוד גדול. וכל אחד עושה את חלוקת התפקידים שלו. וחלוקת התפקידים זה דבר מאוד מאוד חשוב ודבר מאוד טוב, כי בסופו של דבר, אם אתה אוהב, אתה עושה. אבל ברור שאם הקשר הזוגי הרגשי לא מתעצם כל הזמן, בסוף, במקום, אם אתם זוכרים את משל העיגולים של הרב אליקים, כן, אז בסוף, אז התחלתם אחד על השני. אחרי זה לאט לאט אתם נותנים מרחב מקום, ואתם, אחד, יש חפיפה ויש גם מקום שכל אחד לבד. אבל יש את הסכנה שבשלב מסוים בחיים, אתם כבר אחד ליד השני. וזה מתי שממשיכים לעשות ברוטינה את כל התפקידים, אבל הלב כבר לא שם. לא בצורה קיצונית, לא שאתה לא אוהב, לא שאתה... אבל אתה לא מחיה אותו. ולכן בהקשר הזה, אני שנייה אחת שלים, ולכן בהקשר הזה גדול תלמוד. כי הוא זה שמחיה את הקשר כל הזמן. ולכן כל זמן שאתה לא חייב לעשות מצווה שמוטלת עליך, כל הזמן תעסוק בתורה, אתה עוסק בהחייאת הקשר, בהעמקה שלו. אבל בסוף יש לך מבחן. אם יש מצווה שמוטלת עליך, ואתה אומר, רגע, רגע, אני באמצע הסוגיה, שקרן. זה לא התורה, זה לא אהבה, זה לא החוכמה. ולכן באמת גדול התלמוד, כי הוא בונה את עיקר הקשר. אבל מה הסימן? אם מתי שיש משימה שמוטלת עליך, אתה מזנק. כן, מה רצית? אולי זה היה שלושה שלי. אם לא למדת, אין לך אהבה, לא יודעת. במהלך החיים כבר בנינו את האהבה, את הזוגיות.
בדיוק. אנחנו, זה מתבטא בעיקר במעשה. בדיוק. היש מפרשים, זה כמו שאמרתי בסוף השיעור הקודם, בשנה ינקי לביתו. קודם כל אתה בונה את הזוגיות שלך, את עצם הקשר, העולם כולו מת מבחינתך, כי עכשיו התחתנתי. אבל אחרי זה, בסופו של דבר, תכלס, אתה חי את זה או לא חי את זה, אתה רק מדבר על כמה שאתה אוהב אותו, או שהנה, בפועל אתה גם בשלבים הקשים, אתה יודע להיות שם איתה. מה רבי עקיבא חשב שהוא אמר תלמוד גדול? לפני שנעלו כולם ואמרו שאיזה תלמוד שהם יודעים... שוב, תחליפו את זה, האהבה היא הכי חשובה לי. אהבה. מה זה? לא, אבל זו הנקודה. מראש, אני חושב, איך שאני מבין את הגמרא הזאת, בעצם לא הייתה מחלוקת. לא הייתה מחלוקת מעולם. לא, הם אומרים, מה השבח שאתה משבח את האדם? איך אתה משבח את האדם בצורה הכי טובה? אין מחלוקת. לפי שם, רש"י מבין את זה, לפי זה, אם אתה רוצה לשבח את האדם, תספר כמה הוא עזר לאשתו, איך רב שלמה זלמן אוירבך אמר שאשתו נפטרה, הוא אמר את האמירה המופלאה, אני יודע שמעולם לא פגעתי בך. איזה פרד. כאילו, אז מה עדיף להגיד, אני, אז בלוויה, שמספילים את רב שלמה זלמן, כן? לא שאשתו נפטרה. מה עדיף להגיד, שאהבה כזאת לא ראינו מעולם? או לספר על, על איך שהוא הוריד את הזבל כל יום, ואיך ש... זה בעצם מחלוקת של איך אתה מגדיר את גדלותו של האדם. ואז בעצם, לא, בבבא קמא, בבבא קמא, בבבא קמא. לא, אין נפקמינה, זה בדיוק הנקודה. כולם מסכימים עם ההלכה הזאת, זה מה שאני טוען. כולם מסכימים עם ההלכה שכל זמן שיש מצווה שמוטלת עליך, תלמד תורה. יש מצווה שמוטלת עליך, אתה חייב לבטל תורה. זה בדיוק מה שסיימתי לכם בפעם הקודמת. אנחנו בברוך. נושא גדול, תלמוד גדול. אחי, למה אין נפקמינה? לא שאני מזלזל בהבנות שלנו, הרי ההבנות שלנו בונות את האהבה שלנו. אין מחלוקת למעשה. כי אי אפשר לחלוק על הגמרא שאומרת שכאשר מצווה מוטלת עליך, אתה חייב לבצע אותה, לקיים אותה. ולכן מדובר, ונסיים עם המקום. מה זה? מה? אומר, בחור מגיע לישיבה. כן. והוא מתחיל את העולם הרוחני שלו בישיבה, ופתאום מוטלת עליו מצווה, להיות איזה מדריך. אז זה השיעור הראשון שאני מלמד את שיעור א', נקרא את כנוס, אתם לא הייתם בשיעורים האלה, בשיעורי תורת חיים, ושם אני מראה, כשיטת התוספות, יש מפרשים בתוספות, ודיברתי לכם בשיעור הקודם קצת, איך תקופת הישיבה יש לה כללים אחרים. כמו שנה ראשונה, שנה ינקי לביתו, תקופת הישיבה יש לה כללים אחרים. ולכן, כי אם זה ככה, כי אם זה ככה, אתה באמת לא תלמד תורה. זה מצווה פה, מצווה שם. ולכן גם, הרב, גם השולחן ערוך הרב מתייחס לזה. כאשר אדם לומד תורה, הוא אומר, איך אנחנו דוחים מצוות פריה ורבייה? היא שקולה כנגד כל המצוות כולם. הוא אומר, יש הבדל. כאשר אדם בונה את עיקר הקשר שלו עם התורה, את הידיעות הכי יסודיות שלו, זה דוחה אפילו פריה ורבייה. זה דוחה אפילו בניין בית המקדש, כי תונקות של בית רבן לא מבטלים אותה בניין בית המקדש, המשיח מגיע, בסדר, אנחנו באמצע סוגיה. מה, איך יכול להיות? מצווה מוטלת עליכם, תעזרו לי. לא, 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 אנחנו עכשיו בונים את עיקר הקשר, אנחנו עכשיו שוטלים את השתיל, שהוא יהיה ישר, את עיקר החיבור של הקדוש ברוך הוא, לתורתו, זה, שם לא נוגעים, שם יש כללים אחרים. בעצם, נכון? מה זה? שאדם קונה את יסודות התורה, מתי זה? אם הוא למד טוב, סוף האסתר. ואז אחרי זה הוא בודק, מה עניינו בחיים? מה עניינו בחיים? מה זה? מה זה? נכון? אבל זה לא הנושא שלנו פשוט, אבל אתם שומעים שאתה רואה, אני לא יודע מכם בכלל איך אפשר לצאת עדיין למקום אחר. כרגע אנחנו בישיבה עד גיל 120, עד שמסיים את הסוגיות האלה. אחרי זה תדברו איתי מתי אפשר, איך אפשר, כן? שאלה טובה, נעסוק בזה בגלל שעכשיו כבר הגענו ליד, אז אני רק אסיים במקור קצר. הרב צבי יהודה אומר במקור 12, הלימוד המשתכלל בעשייה, ההתחלת של התורה הוא הלימוד ומסקנתה זו העשייה, וכן בדיון לגבי גדול תלמוד המביא לידי מעשה, ודווקא על פי לימוד, כי אין עם הארץ חסיד, לכאורה יש כאן אמצעי ומטרה ומסתומה, המטרה עיקר, אך באמת בדברים הקטנים יש אמצעי ומטרה, אך בדברים אלוהיים זה לא אמצעי ומטרה, היצירה האלוהית גדול התלמוד הזה שבכוחו להביא לידי מעשה. זאת אומרת, כל החלוקה הזאת של אמצעי ומטרה, אתה לא מבין מהי האהבה, נגיד את זה ככה. נכון, אז יש את הגדול תלמוד, כי אמרנו, בסופו של דבר, תבנה ביצירת הקשר, בעמקה שלו, כל זמן שאתה לא חייב. אבל ברגע שיש לך את המעשה שמגיע לידיך, אתה מזנק, זה טבעי, זה פשוט המימוש של האהבה, ואם האהבה הזאת לא מתממשת, זה לא קורה. לדוד השם אורי ואישי, אורי זה ראש השנה. דיברנו במהלך השבוע על זה שאתה מתמלא בתודעה בראש השנה של הקדוש ברוך הוא, אותך אני אוהב. אתה ממלא את חיי, אתה מרכז חיי, כל חטאי נבעו מזה שהרגשתי שאני המרכז, ושגיתי בזה. ברגע שהאור הזה ממלא את חייך, 10 ימי תשובה הם לא מנותקים, הם פשוט
המימוש ההכרחי של האור שהתגלה לך בראש השנה. אם אני הכי אוהב אותך בעולם, איך אני לא אתקן את הפדיחה הזאת, את הפשלה הזאת ואת התקלה הזאת? זה הדבר הכי מתבקש. זה פשוט תוצר טבעי. בקשת החטאים, תיקון הדרכים, זה לא מאולץ. אם רק נמלא את ליבנו באהבתו יתברך. אז גדול תלמוד לפי הרמב״ם, שהתלמוד דווקא תלמוד שמביא לידי מעשה, כי זו אהבה שלמה ששני פנים לה, קשר רגשי עמוק שחייב להתבטא גם כן במעשים, וכך מוסברת לנו ההלכה של ביטול התורה. מצד אחד, כל הזמן אתה חייב ללמוד תורה, לחזק את הקשר. מצד שני, כאשר אתה עומד בשעת המבחן, אם לא תעשה מיד, מגלה אתה שאין אתה אוהב באמת, שנזכה להתמלא באהבת השם יתברך בראש השנה, ובמימוש שלה, בעשרת ימי תשובה הבאים אחר כך, יום טוב.